מה אתה עושה? לקטוף את זה. אוי וואי, יש פה. וואי, זה הכי קטן מאוד מאוד. וואי, ענקיה לי. וואי, מה זה השני? זה מלפפון. כאן? לא, פה. פה. בכוסים? כן. בדיוק. וואו, תראה איזה מלפפון ענק. ותגזום אותו פה. כל הכבוד, הנה תיקח. תקטוף עגבניה צהובה? כן. תראה לי. וואי, זה מאוד כבד של מלפפונים. וואי, ראיתי פרפר. זה? פתאום? פתאום. זה בצל. זה? כן, תתפוס את זה. ותמשוך. וואו. הפסקת מים. רוצה לקטוף חלפיניו? כן. אתה יודע איך קוטפים אותו? אתה תופס פה מהבסיס ומסובב, אוקיי? אוקיי. מסובב, מסובב. כל הכבוד!